namens Shifa Lala, Mei Shifa, Shikroga Finyasa Yoga, Shifa, Mei Shifa. לחבק ברכים, רגל שמאל נשארת כפופה, קם רגל שמאל מתחת לאגן ימי, לחבק ברכים, חזה, ברכים קרובה לבטן, לבטן חזה, וקצת כף רגל ימין החוצה, כף רגל ימין מתחת לבית השל, לחבק, ברך מתחת לבית השל, מתחת. וכף רגל שמאל מתחת לאגן ימין. ממש כאילו אנחנו יושבים. כן. מריצ'י אסנה. וריאצה שתיים. שאיפה יד ימין. יד ימין. יד ימין. מעלה. נשיפה קדימה לפני בטן. כן. לפני בטן. לפני. לפני. מכאן. ומכאן, מכאן. כן, רגע. כן. שאיפה לצמוח קדימה. נשיפה יד ימין הצידה ולחבק. אצבעות מאחור. שאיפה יד שמאל קדימה. נשיפה הצידה ולחפש אצבעות. לשלט, אם אפשר. אם אי אפשר, לוקחים רצועה או סרט או מגבת, שאיפה. ובנשיפה ראש מטה, חמש נשמות, אחד, שתיים, ראש משוחרר, שלוש, ארבע, חמש, בשאיפה ראש עולה. ונשיפה לשחרר, צד השני, עוד הבא. רגל ימין כפופה, כף רגל ימין מתחת לאגן שמאל, לחבק ברך שמאל. לחבק. וכף רגל שמאל קצת הצידה, מתחת לבית השני. לנשום.